חומוס צ'יפ סלט, חומוס צ'יפ סלט. תביא לי חומוס צ'יפ סלט שווארמה, שים את זה בלאפה, 5 שניות אצלי ביד, עוד תקבל את הכאפה. אם יישאר שאריות זה פאקינג ENS, תמרח את זה, גלגל את זה, תאכל את זה, זה בסט. אז בניגוד להקס ושווארמה אני מבין, קנדי שאוכל שווארמה פאק זה לא אמין. לא צריך אמריקאים שיורידו את ה-IQ, עושים פה על האש והם אומרים זה ברביקיו. סתם בצחוק אחי, אתה יודע יש כבוד, מייצגים את השווארמה ממטולה עד אשדוד. שים לי עוד מנה, בעצם עוד 5, עזוב אותך שטויות אחי, שים כבש על האש. אתה יושב לבד בבית ומוריד שירים בקאזה, אני עכשיו חורש לי על אנטבה ועל חזה. לחברה צועקת מה אתה עשית אמש, זורק את הכלבה בשביל מנה שווארמה שמש. חומוס צ'יפ סלט, מה תשים לי? חומוס צ'יפ סלט, זה לא טעים לי, חומוס צ'יפ סלט, זה לא לאפה, חומוס צ'יפ סלט, תוסיף גם אלבה. חומוס צ'יפ סלט, מה תשים לי? חומוס צ'יפ סלט, זה לא טעים לי, חומוס צ'יפ סלט, זה לא לאפה, חומוס צ'יפ סלט. תוסיף גם אלבה. המטוס נוחת אני מוציא את המזוודה, 5 שנים הייתי ממוקד במטרה. מטורת ביקור שואלים אותי, אני אומר שאני פה בשביל השווארמה, ולא יותר יוצא משדה התעופה קולטת המונית. שורק לבן זונה, אני נכנס למכונית, הוא שואל לאן נוסעים? לשווארמה של ויקטור. לאן? לתחנה המרכזית של פתח תקווה. מגיעים אל המקום והוא אוטוטו סוגר, צועק לו תחכה לי ויקטור, אני לא מוותר. הוא אומר לו 2 לאפות עם חומוס צ'יפ סלט, וגם תספוג את זה באמה וגם חמוצים בצד. הוא מוסר לי את המנות, אני מריח